אני בא לומר? אני בא לומר שזה שאתה לא דובר סינית, וזה שרוב האנשים מסביבך לא דוברים סינית, זה לא אומר שאי אפשר לדבר סינית. אני יכול להבין לך לדבר סינית בדקה. אתה לא תדבר הכי טוב בעולם, אבל אתה תדבר שניים, שלוש מילים. השאלה הם הבינו אותך גם כן. השאלה הם אתה תבין, אתה יודע, אתה יכול לדבר, אתה יכול ללמוד שלוש מילים, הנה אתה... אני יכול להגיד גם זה ליב שלי. תן לי כוס מים. תדע סינית. כן, אני דיבר. גם סינית, דרך אגב, לא יודע סינית עד הסוף. כולם ברמה כזאת. נכון, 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 נכון. זהו, אז אם זה כל כך אפשרי וכל כך זה, אז למה בכל זאת יש אחד שהוא עולה על איזה הערות או על איזה אבקות שכאילו שכולם בכלל לא יודעים איפה הוא ואיפה הם? אז יש לזה שתי תשובות. כי אחד שהתעלה פתאום... יש לזה שתי תשובות. תשובה אחת אומרת שזה אקראי, ואין איזה סיבה. לא זורקים כדור, כדור, למה זה הצעה הזה? זה מה שהצעה. תשובה שנייה אומרת שיש סיבה. כי הוא יתאמץ יותר. זה כמו מרדונה, נגיד יש מרדונה אחד והרבה שחקני כדורגל בינוניים כאילו. גם אם יש מרדונה אחד, אם אנשים יתאמצו הם יהיו יותר טובים מרדונה. אם בן אדם מגיל 0 עד גיל X יתאמץ זה, הוא יהיה יותר טוב מרדונה, גם אם מרדונה נולד עם כישרון טבעי. וברמה הסטטיסטית, אנשים שנולדו עם כישרון טבעי, זה נכון שיש להם את הפוש הראשון, אבל מי שמתאמץ, ברוב המקרים משיג את אלה שנולדו עם כישרון טבעי. זה נכון, יש עוד סיבה לכם גם. באמת שנולד לאמא רע מאוד. לא בגלל הרצון, כי בסופו של דבר זה סיבה ותוצאה. ילד שנולד לאמא רע... אני אומר, ראינו שבן אדם רצון. רצון אמיתי. מה זה אמיתי? קודם כל, הוא יכול להגיע למקום שהוא יהיה מרדונה בלי להיות מרדונה. אבל נעזוב את זה, אבל נדבר בפשוט. לא, יכול להיות, אם הוא באמת יתאמן מגיל אפס והוא רוצה להיות מרדונה, אבל אני לא רוצה. נכון, כמה נדלן לא מרגש אותו, ונגיד מרגש אותו לדעת את סודות העולם יותר מאשר שנדלן מרגש אותי. למה אתה חושב שאנשים מרגש אותם נדלן? כי בזכות זה הם לומדים דברים, הם משיגים אתגרים. אבל זה קשור לרצון, אני לא מבין. אבל אדם אחד החליט לא ללכת על נדלן, אבל הוא החליט כאילו, פתאום גילה איזה משהו, הוא ראה שבמשהו שהוא מגלה הוא יותר טוב לו מאשר להתעסק. תקשיב, כל מה שאני אומר זה משפט אחד. זה שאתה לא עושה משהו, זה שאתה לא מדבר סינית, זה לא הוכחה שאתה לא יכול לדבר סינית. זה שאתה לא יודע לעשות, זה ש... אולי אין לי את המשיכה לדבר סינית. אנשים היו לפני 100 שנה, אנשים היו בטוחים שאין אפשרות להגיע לירח. אמרו, תגיד מה, אתה משוגע, אתה יכול להגיע לירח? הנה, הגיעו לירח. תבין? אנשים, היום אתה מדבר בטלפון עם מישהו מהירח. אם אני יכול לדעת מה קורה בירח, אתה יכול אפילו לראות מה קורה אחרי הירח, אבל לכן אני אמרתי. איזה תדירות נמוכה, כמה לאט זה קורה שעד כל הדברים האלה? זה לא משנה. עד שיש איזה אחד, לא כולם קופצים לירח פתאום. זה לא משנה, אני מסביר על העיקרון, אני מסביר על העיקרון. עכשיו, למה הוא הגיע לירח? כי הוא יש הבנה, חללית, והשקיע את הכסף, וגייס משאבים, ונלחם למען זה, וזה לא... אני רבן, אבל רוצה להמשיך איתו. מה אתה מבין מה אני אומר? עכשיו, ואחר כך אני רוצה שנחזור לשאלה עם הספר והתת מודע. אתה אומר שאתה מלמד בעצם. אם אני יודע מה אני מלמד, זה מה שאני מלמד. כאילו אתה מקבל משהו שאנשים מוכנים לא מגיעים אליו. שזה משהו שהוא אינטגרציה של כל האפשרויות. עכשיו, למה לא מגיעים אליו? אנשים מוכנים בדרך כלל בוחרים באפשרות אחת בסופו של דבר. להיות בעין שכל או להיות בשקט הדומה. וכשהם נמצאים בעין שכל, הם לא עושים את זה מתוך שכל. הם עושים את זה מתוך שהם מדחיקים את השכל. הם פשוט מנסים לחבוט את המחשבות, מנסים לחבוט את המוח. הם לא יכולים להיות באמצע חישוב שכלי ותוך כדי זה לחבוט שאין להם שכל. הם או פה או פה. נגיד, קח מדיטציה לדוגמה. מה זה מדיטציה? בסופו של דבר זה תהליך של הרגעה. אבל אתה לא יכול להיות באמצע ריצה, באמצע מאבק במישהו, באמצע אויב, ולהיות ב-100% רגוע, כאילו אתה לא נמצא, כאילו אתה לא קיים. בוא נגיד, דווקא אני לא מסכים איתך, שזה מה שאומרים. זה לא הרבה, זה לא הרבה. בוא נגיד, בציבור הרחב, מדיטציה בציבור הרחב זה נכון מה שאתה אומר. רוב האנשים מפרשים בהרגעה כמדיטציה, זה לא נכון. מדיטציה זה להיות בתוך מהות מסוימת, אחת, לא משנה מפיזית, בתוכך או מחוץ לך, או בתוך עיקרון תיאורטי. להיות במהות הזאת ב-100%, זה שיא, אפשר להגיד, ריכוז, אבל במהות אחת, עד כדי כך, שאתה והמהות שאתה במדיטציה איתה, מגיעים, במדיטציה ברמה הכי גבוהה, מגיעים לאחדות. שאני... אם תעשה מדיטציה על אלוהים, אתה תגיע לאחדות עם אלוהים. אם תעשה מדיטציה על נר, אם אתה לא יודע... אם תעשה מדיטציה על גפרור, אתה תהיה באחדות עם גפרור.
קודם כל, השאלה... אני אגב, לדעתי מדיטציה זה התבוננות לכל דבר. קודם כל, השאלה היא, מה הכוונה להיות באחדות עם? כי אני לא חושב שמישהו יכול להיות באחדות עם חתול, כי אתה לא החתול, לא משנה מה אתה עושה. זה מטרת המדיטציה, בלי להתבוקר. מטרת המדיטציה, לא, אבל רגע, לא, אבל שנייה, אם תרצה לך לדבר על מדיטציה, שנייה, אני אומר משהו אחר, אני אומר שכי... אתה לא יכול להרגיש את החתול? לא. אתה לא יכול להרגיש את החתול? כי החתול לא חושב שהוא חתול. את חושבת שאת חתול, זה ההבדל. לא, אבל אני רציתי להגיד משהו אחר. רציתי להגיד שהרעיון של מדיטציה זה לנתק אותך מחיי העולם. אתה לא יכול להיות באותו מהות עם אחד עם הניר, תוך כדי שאתה זורק נירות לפעם. מסכים, אבל מסכים לך מדיטציה, אתה מבודד נושא בשבילה. אתה לא גם וגם. עכשיו, ולמה אני טוען שבן אדם לא גם וגם? כי הוא מדחיק. את מה הוא מדחיק? את השכל. תראה, הנושא הזה נחקר לעומקו ולרוחו. בן אדם מדחיק. הטוב והרע עושים לו רע, אז הוא בורח לאין טוב ורע. אין ספק שאתה מדחיק את השכל ואתה מגיע לאיזשהו מצב מעבר לשכל. במדיטציה. מחוץ שכל. במידה ואתה מצליח כבר, כן? אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. ויכול להיות שאפילו אתה כל כך בן שכל, עד כדי כך שאחר כך אתה לוקח איתך את החוויה הזאת לחיי היום-יום. אבל אף על פי כן זה ברמה מוגבלת, כי אתה לא יכול גם ממש לרצות משהו, וגם שבו זמנית זה יהיה אצלך אחד. אני אגיד למה זה אולי לא נכון מה שאתה אומר, זה טעמי, כי זה כמו שאתה מדליק אפור, אחר כך אתה כבר לא שולט באש. גם במדיטציה יש מצב שאתה... אני מבין מה אתה אומר. העיר איזשהו תהליך, אבל אחר כך כבר איך השליטה בתהליך, זה כבר דברים מתרחשים לבד. אני לא מסכים איתך, אני אסביר לך למה לא. אני אגיד לך למה לא, אני אגיד לך למה לא. כי התודעה של הבן אדם שמבדילה בין כיסא לשולחן, ומבדילה בין יש שולחן לאין שולחן, אותה תודעה שמבדילה בין יש לאין, היא גם מחויבת להבדיל בין אין הבדל ליש הבדל. אין אפשרות מבחינה טכנית, כל זמן שבן אדם הוא רציונלי, אין אפשרות מבחינה טכנית להיות גם וגם. אין אפשרות טכנית, אין דבר כזה. אנחנו משתמשים במונח יש ואין, גם וגם. השאלה היא בכלל נכון להשתמש במונחים בצורה הזאת. יכול להיות שאי אפשר להגיד סתם יש ואין. יש שולחן ואין שולחן, זה נכון להגיד. או יש בקבוק ואין בקבוק. אבל סתם להגיד יש ואין, זה כאילו לא השלמתי את המשפט. לא, יש ואין הכוונה, כל דבר שישנו אין אינו. אבל כל דבר צריך להסתכל לגופו של עניין. אי אפשר לדבר על יש ואין. תקשיב, בוא נלך לפשיטות. תודעה. שמודעת למשהו, לכיסא, לשולחן, לעצמה, לא לעצמה, למה שהוא חושב שאני, למה שאני חושב שהוא לא משנה, מודעת למשהו, פירושו, לא משנה, לא משנה, משהו, מחשבה, רצון, רגש, תחושה, חוויה, תנודה, משהו, שנייה, שנייה, זה אומר שהיא, בשפה שלנו, מבדילה בין דבר לשאר הדברים, מבדילה בין מה שישנו למה שאיננו. עכשיו, הדבר הזה הוא חוויה של חיסרון. עכשיו, אם בן אדם אומר, זה טוב, זה רע, הוא בחיסרון, כי טוב לא רק אם. אבל אם בן אדם אומר, זה לא טוב ולא רע, דיינו הוא הולך לאחדות, הוא גם בחיסרון. כי הוא חסר את היכולת לסבול, הוא חסר את היכולת ליהנות. הוא לא יכול להתרגש, הוא לא יכול להתאהב, הוא לא יכול להתמכר, הוא לא יכול להיות אובססיבי, הוא לא יכול להיות בדיכאון, הוא לא יכול להיות בחרדה, הוא לא יכול להיות שמח, הוא לא יכול. הוא שבטוב וברע הוא לא פה, הוא לא פה. נניח אני לא יכול להיות שמח. ואני אחליט שאני רוצה להיות שמח, ואני באמת אצליח לגרום לעצמי להיות שמח. אבל אין לך בחירה, מה זה נצליח לגרום לעצמי? נניח שמתוך חוסר בחירה... פתאום תהיה שמח, אז זה יעבור, חשבון זה, אז זה יעבור, חשבון זה שאתה רגוע. עכשיו אתה תהיה שמח. אז זה יעבור, חשבון. אני אפילו מודע. זה לא אותו שמח, זה לא, אתה משווה את אותו שמח. אתה משווה את השמח של האל לשמח הזה, זה לא אותו שמח. אתה בוא נשמח. בן אדם שהוא באמת רוצה משהו ומשיג אותו, הוא באמת שמח. כמו אחד שמכניס גול? אתה משווה, כן, אתה משווה את השמח שלו, הוא שמכניס גול, לשמח טוב, עכשיו אני רוצה להיות שמח. יכול להיות שהוא מצליח להיות עד כדי כך שמח, שזה שווה. מה? יכול להיות שהוא מצליח להיות כל כך שמח מתוך אותו... וגם אם הוא מצליח להיות כל כך שמח, זה בא על חשבון זה שהוא במקום של השקט הנפשי, שלא לא משנה לי אם אני שמח או עצור. עכשיו תסתכל, הרעיון הוא פשוט, כל ישות, מה? נכון. מה נכון? שבסופו של דבר יש דברים מסוימים שכאילו נוגעים לו יותר מדי, שגורמים לו להיות שמח, ואז זה גם מגיע לצד השני.
כאילו אם הוא שמח נורא בגלל משהו, גם עצוב נורא בגלל משהו. זאת אומרת שבאותו רגע הוא מאוד תלוי בו רגשית. הוא תלוי בו רגשית. נכון, נכון. עכשיו תסתכל. עכשיו אני אומר משהו פשוט, משהו די פשוט. עכשיו, כל זמן שהתודעה באשר היא חושבת על חובה הזה, היא תמיד מבדילה בין דבר להיפוכו, ולכן היא תמיד מוגבלת. היא תמיד מבדילה בין שני. עכשיו, יש רק אפשרות אחת לצאת מהלופ הזה. אם בן אדם, יש, או שיה, או שיש, או שאין, תראה, או שיש שולחן או שאין שולחן, ובפרטי יותר, כאילו במיקרו יותר, או שיש הכל, או שאין כלום. כאילו, את היש והאין נעשה את זה. אבל יש, אם אתה מעמיק פנימה, אתה מגיע למקום שבו אין הבדל בין יש לאין, וכשאין הבדל בין יש לאין, אז אתה בעצם יכול להיות גם וגם. שזה משהו אחר. עכשיו, אם בן אדם נולד בתודעה של נפרדות, הוא נשאר שם, אז הוא נשאר שם. אם הוא נולד בתודעה של אחדות, מה שנקרא תודעה של אחדות, יחס הנפרדות, הם קוראים לזה אחדות, אז הוא נשאר שם, אז הוא נשאר שם. אבל שניהם מוגבלים. הוא אין לו את זה, והוא אין לו את זה. שניהם מוגבלים. ומה שאני אומר, זה שאם אתה בודק את התהליך, ואני אומר, מה המכנה המשותף של אלה שחושבים שזה משנה אם הם בריאים או לא, לבין ההוא שחושב שזה לא משנה, יש לשני מכנה משותף, יש שני משהו שמגביל אותם. מה מגביל אותם? השכל שלהם. עכשיו, מה זאת אומרת השכל שלהם מגביל אותם? ההפרדה שמפרידים במה שישנו למה שלא באופן כללי. עכשיו, ואני טוען שאם בן אדם ינתח את כל המהלך, למה אני חושב שיש הבדל אם אני בריא או לא בריא, או שישאל, למה אני חושב שאין הבדל? זאת אותו דבר, למה אני חושב שאין הבדל? אולי יש הבדל. למה אני חושב שאין הבדל? שיש הבדל, אולי אין הבדל. עכשיו, אם אתה מספיק פעמים תשאל, למה אני חושב שזה לא משנה? אולי זה כן משנה? אתה בסוף תראה שזה גם כן משנה. ואם הוא ישאל, למה אני חושב שזה משנה? הוא בסוף יגיע, אלא לא משנה. ואם הוא יגיד, אני עכשיו רוצה באופן מוחלט, לא מוכן איזה, אני רוצה מוחלט, משנה או לא משנה? לא מעניין אותי שנולדתי עם תודעה שאומרת שזה לא משנה. אני רוצה שהתודעה הזאת תמלא את כולי. שהתודעה הזאת תמלא את כולי, ואני רוצה להיות כל כולי בתוכה, שלא יהיה לי אפילו שמץ של מחשבה שאולי זה כן משנה. שאפילו טיפה נפרדות לא תהיה לי, או בן אדם אחר שיגיד, אני רוצה כל כולי להיות בתודעה שזה כן משנה, ואני לא רוצה אפילו טיפה לחשוב שזה לא משנה. שניים בסוף הגיעו מהנפרדות ומהאחדות, הגיעו למקום שבו אתה כבר לא מבדיל בין משנה לא משנה. לא לא מבדיל לזה. שבו אתה באמת חווה שזה משנה, ובאמת זה לא משנה לך. משהו הרבה יותר עמוק. עכשיו, וכדי להגיע לזה, אז מה שאני טוען שצריך לעשות את זה, עכשיו למה לא, עכשיו מה שעושים, זה או להשתחרר מהשכל לגמרי, או להצמד אליו לגמרי. כאילו זה או שתצא מהנפרדות ומהאחדות, או שתיכנס לתוכן פנימה. אבל רק כאילו, אל תהיה בתמודתיות. אני רוב הזמן באין שכל, לפעמים אני בשכל. כאילו אני פעם פה, פעם כאילו...